היי חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום מתכון שקיבלתי אותו מאבא שלי, מתכון למאפים שהוא היה מוכר ככה אצלנו במאפייה, מאפי שמרים, שמעליהם הוא בעצם היה מניח בצל עם פרג, מלח גרוס ופלפל גרוס. חברים, אי אפשר להסביר את זה. עכשיו, בא לי לקרוא להם פיתות בצל, אבל זה לא ממש פיתות, כי פיתה נפתחת לכיס. אז המתכון הבא הוא מתכון ככה של אבא שלי. ואני אתן לכם ככה, כמה טיפים לפני שנתחיל. הכי חשוב כאן, הטפחה, כמו בכל מתכון שמכיל שמרים. אבל אני יכולה לתת לכם עוד טיפ, שזה טיפ שקיבלתי מאבא שלי, שכאשר מכינים את הבצל, אנחנו מכניסים אותו קודם ללא שמן. ואנחנו נותנים לבצל להוציא את המיצים שלו ולקבל קצת קצת השחמה לפני שאנחנו מוסיפים את השמן, ואז זה נותן איזשהו טעם מאושן. אז זה טיפ ככה מאבא שלי אליכם. אני מוסיפה לאחר בעצם שאני מניחה את הבצל, גם את הפרג, גם מלח ופלפל גרוס, גם בתוך התערובת עצמה דרך אגב יש. אבל אני רוצה לומר לכם שיש לזה טעם מאוד מאוד ייחודי, טעם של ילדות, שאני מעבירה אליכם. אם אתם לא אוהבים פרג, ניתן לוותר. אני יכולה לומר שחלק מהילדים שלי לא אוהבים פרג. אז אני מכינה להם ללא. וזה היופי שפשוט מוסיפים את הפרג בסוף. אז מי שלא אוהב יכול גם לוותר על הפרג ולהתענג על המאפה הזה. זהו חברים, שנייה לפני שאנחנו מתחילים, מזכירה לכם שאם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים. תכתבו לי בתגובות. בואו נתחיל.